שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום עשיתי קעקוע. זה די כואב. נהיה לי אדום קצת. מה אתם אומרים? מקורי, לא? אנשים עושים קעקועים בסינית, בהודית. אני אומר, אתה עברי, תכתוב בעברית. אחרי זה אם תהיה בחול, ישאלו אותך מה רשום פה, אז אתה תגיד, זה רשום קעקוע בעברית. זה מקוריות. איך זה כואב. עכשיו אסור ללכת לים, אבל גם ככה אני לא הולך לים.